שלום לכם, כמדי ערב, רעיון בעדשה מקומית שעולה במסגרת שיתוף הפעולה גם באתר חי פה, והיום אנחנו מדברים על בתי החולים. האם אחד מבתי החולים בחיפה יעבור לאזור הקריות? שלום לחבר מועצת העיר מוטי בליצבלר. מהיורקים של חיפה. כמובן. אז מה, אנחנו נאבד את אחד מבתי החולים? בוא נעשה קדימון קטן, לצורך העניין, כדי שהציבור שמאזין לנו ורואה אותנו יבין על מה מדובר. מזה שנים רבות, כל מערכת הבריאות בארץ, וחזינו את זה בשנתיים האחרונות עם הקורונה, שהיא על סף, אפילו יותר מהקצה. ועובדים, ראינו את הסטאז'רים, את הרופאים, יוצאים מדעתם כדי לתת את התשובה מצילת חיים כלפי התושבים. מה שקרה, שבמשך שנים עצרו תקציבים ולא הקימו ולא הוסיפו תקנים רציניים, בהתאם ללחס הפרופורציונלי לגידול האוכלוסייה. אם אנחנו מסתכלים בשלושת בתי החולים של חיפה, מתי נבנו, מתי הורחבו? כרמל, רמב״ם ובני ציון. כרמל, שנמצא באזור תלמנה, בני ציון בחוף גולום, שניהם בתוך שכונות, אני אזכיר את זה מה הבעיה שבתוך שכונות, ורמב״ם שנמצא באזור בת גלים, הוקמו כולם לפני קום המדינה. אם זה רמב״ם ב-38, אם זה כרמל ב-1945, והוותיק ביותר ב-1922. אבל אנחנו צריכים גם לציין שהם הורחבו במשך השנים מתי. אבל כרמל הורחבה ב-1976, משדרות מוריה היא עברה לתוך תלמנה, בניין חדש ויפה. בני ציון הרחיבו את עצמם ב-1987. כן. רמב״ם, התוספת הגדולה הייתה בהתחלה ב-1973, ואחר כך ב-86 הקימו עוד מתקן, ועכשיו כן. אנחנו רואים שני מתקנים חדשים, שזה לילדים וקרדיולוגים. אז זה הרקע, בוא נדבר על עכשיו. עכשיו, מה קורה? האוכלוסייה גדלה, הדרישה לתגובה רפואית הלכה וגדלה, תוסיף לזה את כל הקריות, שזה 350 אלף איש, קריית ביאליק, כמו סקין, קריית ים וקריית אתא, נדרשים להגיע לתוך חיפה. בזמן שלא מסי תנועה, בתי החולים עמוסים לעייפה. ולכן צריך בית חולים בקריות. כל השנים דרשנו להקים בית חולים חדש, אני מזכיר, חדש, מנדונדש, עם תקנים נוספים באזור הקריות. הם רוצים קריית אתא, זה לא משנה. בדיוק כמו שעשו בדרום, הקימו באשדוד בית חולים. למה בחיפה לא? למה באזור לא? למה להקים והחלטה נכונה, להקים במקום א' ולגרוע במקום אחר. כי אם אני מקטין את מספר בתי החולים בתוך חיפה, אני מעמיס בחזרה על שני בית חולים ולא מוריד מהם את העומסים. היום אנשים נזקקים חודשים עד שמגיעים לטיפול מציל חיים. למה, איפה איזו אותו? אז איך הסכנה שאתה רואה אותה שאחד משלושת בתי החולים בחיפה, או בוא נדבר על כרמל ובני ציון, רמב״ם לא יקרה. ברור. איך אנחנו צריכים לחשוש מזה? איך נגיע למצב כזה שאחד מהם יעבור לקריות? למה? לא. אתה אומר את זה כבר לחיוב. כן. אני אומר את זה לשלילה. אוקיי. מכיוון שאנחנו ננסה לשכנע גם את משרד האוצר שהוא יושב... אז רגע, בואו נספר לצופים. כולם מסכימים שצריך בית חולים בקריות. נכון. עכשיו השאלה, אם יקום בית חולים חדש, או האם אחד מבתי החולים הקיימים בחיפה יעברו לקריות. אז בואו ננתח בחצי דקה שיש לנו מה המשמעות לחיוב ולשלילה, כי יש פה גם לכאן, אבל צריך לעשות את המאזן של עלות תועלת. להוציא בית חולים שנמצא בתוך אזור מאוד עמוס, כמו בית חולים כרמל, או לחילופין בית חולים רוטשילד, היום בני ציון, אולי אני מקל על השכונה, אולי אני מוריד את הלחץ על האזור המגורים האלו, נותן תשובה לקריות, מצד שני, תושבי חיפה מפסידים, מפסידים מאות מיטות. ואז השאלה, אם אני בעצם עשיתי רווח או הפסד, האם הורדתי מצד שני את כמות האנשים שבאה לבתי החולים מטעם הקריות, מצד שני הורדתי מבנה, וסך הכל אותו תושב חיפה ימשיך לחכות חודשים רבים. מה עמדתך? מה צריך לעשות? העמדה שלי היא כמו שכתבתי בשאילתה, משרד האוצר עם משרד הבריאות חייבים להקציב תקציב חדש, להקים בית חולים חדש, באותה נשימה, מה שהם עושים, הם בעצם מנסים ורצוי שיעשו לפתור חלקית את בעיית כמות התקנים, הרפואה, הסטאז'רים והאחיות שהיא חסרה ביותר באזור שלנו. ננצל את שעותך פה. לפני מספר ימים התכנסה מועצת העיר לדיון בדוח מבקר העירייה השנתי, ואחד הסעיפים שכיכבו בו היה הנושא של היועצים ששכרה העירייה. תן לנו את עמדתך בנושא הזה. מרגע שנכנסה הקדנציה, הבחנו שהגברת קליש, בגיבויו של נחשון צוק, הסגן שלה,
הולכים ומקימים בעצם עירייה מקבילה לעירייה הקיימת, לראשי האגפים הקיימים, תחת הכותרת יועצים. ואתה מוצא שם כל מיני יועצים לכל מיני פעולויות כאלו ואחרות, אם זה לתכנון, אם זה תיירות, אם זה לכוח אדם וכן הלאה. נכון, יש אפשרות לוועדת מנכ״ל להקים יועצים, אבל יש הנחיות של משרד הפנים חוזרים איך עושים את זה. אז מה אתה המרכזי שלך? מה שהתברר, שכשקוראים את הדוח של המבקר, אתה נדהם מעצם העובדה שמגייסים עובדים מתחת לרדאר, שלא על פי מנהל תקין, שלא על פי שקיפות, היא צעקה שקיפות, אבל איפה השקיפות שלה? אני רוצה לציין פה גם לקהל, שוועדת הכספים, אחרי השינויים שעשינו מעצת השינוי, עלינו לדבר הזה, וועדת הכספים הכריחה את העירייה, את קליש, כל יועץ שסיים את חוזהו, לא לחדש אותו. יש מספיק עובדים טובים מאוד בעירייה, ראשי אגפים, ראשי מחלקות, מנהלות, שיודעים את המלאכה, הם האנשים שצריכים לעבוד. למה לשלם מזכורת כפולה? ומדובר במיליוני שקלים. מה זה מיליון שקלים? לא, לא, זה התחיל עם 500,000 וזה עלה ל-6 מיליון. ואתה בעד חיוב אישי של ראש העיר בהוצאות האלה? אני בדעה שיחייבו את מי שאשם בכל הסיפור הזה. אני לא יודע להחליט. אני לא בית משפט, אני לא שופט, ואני לא מוציא לפועל. מי ששכר יועצים כה רבים בניגוד לנהלים, שהרשויות והרגולטור המתאים שיש לו את הסמכות להחליט, אם זה משרד הפנים, אם לא יודע מה שלחו לבית משפט, זה לא מעניין אותי. הדבר הזה צריך... אבל זה לא צריך להיות על חשבון כספי הציבור. אבל בוודאי שלא צריך להיות על חשבון הציבור. סליחה, זה מהכיס שלנו, של כולנו. מוטי בליצבר, תודה רבה לך. תודה רבה וערב טוב. ואתם מוזמנים לראות גם מחר עוד רעיון במסגרת שיתוף הפעולה בין הדשה המקומית לחיפו, להתראות.